מה המצב? תקשיב, אני הולך להסביר פה איזה עניין, אני מקווה שאני אהיה ברור איתו, כי זה קצת עניין שהוא קצת לא יודע אם הוא מורכב, אבל צריך להיות קצת יצירתי בשביל להבין את המחשבה הזאת. אז ככה, אני מתחיל מהדבר הנפלא הזה, שימו לב. יש שיר חדש לאומן נפלא שנקרא איתן פישר, חבר טוב ויקר. והשיר נקרא לב שעבור הוא גרזן, אמר הבעל שם טוב. כלומר, אין יותר שלם מלב שבור. שבן אדם הלב שלו שבור, אז הוא תמיד, מה שנקרא, מתאמץ. מתאמץ, והוא אמיתי, והוא מה שנקרא, הוא שמה. החיים, מה כשהם דופקים לו בדלת, אלה החיים, להיות קצת עם לב שבור. עכשיו, אומר הבעל שם טוב, לב שבור הוא גרזן. ואני אומר ככה, לב שבור הוא גר בזן. מה הכוונה גר בזן? שימו לב. He is living in the zen zone. Do you feel me? עוד פעם. לב שבור, a broken heart, הוא גרזן. מה הכוונה הוא גרזן? הוא גר בזן. He is living in the zen zone, in the zen. עכשיו שואלת השאלה מה זה zen, למה לב שבור הוא גרזן, הכוונה שאתה גרזן, אתה גר בזון. באיזה זון אתה גר? אתה גר בזון של הזן, שהלב שלך שבור. מה הכוונה? שאתה בתוך הדיוק, אתה בתוך הדיוק של הדברים. ולכן כשאתה בתוך הדיוק של הדברים, שהלב שלך שבור, אתה יכול לחצוב את הדרך to a new place in your heart. עכשיו במקרה, נמצא איתי כאן ספר ישן לשון שקראתי פעם עד עמוד 110, הייתי בן 20 אז, ולא כל כך הבנתי, וזה קשור לזן. אז זה בעצם, אני אגיד אולי איזה אפיזודה ראשונה, כן? על לב שבור גרזן, a broken heart is a living in the zen zone. Do you feel me? וזה הספר. זן ואומנות החזקת האופנוע. אוקיי, עכשיו אני צריך לקרוא בו שוב, למה אני לא כל כך זוכר מה היה שם. אבל מה אני אגיד לכם? לא יודע, מצאתי את זה גם היום. אמרתי לעצמי, ג'ומביאל, תקח את זה, תראה מה נסגר איתך. אז עוד פעם אני אומר, לב שבר, לב שבור, הוא גרזן, הכוונה, a broken heart is a living in the zen zone. Do you feel me? שיר של איתן פישר, היקר, הפקה של אופר פריאון. שיר שאני מכיר את השיר הזה כבר הרבה זמן, וסוף סוף איתן היקר הוציא את השיר הזה. Oh yeah! מה שנקרא, oh yeah! עכשיו אני אשים את משקפי השמש שלי, ואני גם אשים שם קישור אחרי זה, ואני אשמיע לכם כמה שניות מהשיר הנפלא והיקר הזה. אוקיי, רגע. זה אתם יכולים למצוא את השיר הזה דרך אגב ביוטיוב, לרשום איתן פישר, לב שבור הוא גר זן, he's living in the zone. רגע. אפשר שייקר? שייקר, of course, אני אביא לך. אני אביא לך חבר. אני אסיים פה. קיצור, לב שבור הוא גר זן, קבלו את השיר הנפלא הזה. רגע מההתחלה, מה קרה? רגע. איך הוא אומר, לא התכנסנו כאן, לא התכנסנו כאן לשיחה פסיכולוגית, התכנסנו פה לשיחת נפש. מכירים את הדיבור הזה? קיצור, השיר הזה, לב שבור גרזן, סיפר הבעל שם טוב, אני מחפש פה את השייקר על הדרך. עדן! רגע, אני אביא לה את השייקר, ואני אשמיע לכם את השיר. אוקיי, רק רגע. בכל אופן, אני לא יכול לצלם את מי שזה, מחמת חציל. ובכן, נחזור לשיר, לב שבור הוא גרזן. קבלו, איתן פישר, לב שבור הוא גרזן.
אתן לכם כמה שורות מהשיר הזה. לב שבור הוא גרזן, לימד הבעל שם טוב, בכל הצלילים במגירה. לב שבור